נחכה. אופה, עכשיו אפשר להתחיל. תודה. טוב, ברוכים הבאים, חברי... לחצתי על הכפתור. טוב, ברוכים הבאים, חברי הסוסייטי היקרים. הפרויקט הסוסייטי לוג שלנו הסתיים. אבל האם בזה הסתיימו הפעילויות שלנו? האם לא נדבר יותר על וויסקי? האם לא נחפור בזה יותר? ברור לכם בתשובה, כן? ברור שלא. אז אנחנו, הפרויקט מסתיים, אבל הוא לא מסתיים לחלוטין, הוא בעצם עובר פאזה, מתגלגל לשלב הבא שלו. אם היינו בפרויקט הסוסייטי לוג, אנחנו כרגע עוברים לסוסייטי דיאלוג. דיאלוג. כולם מכירים את המונח, אני מניח? שי, אולי תסביר לכולם? דיאלוג, מהשפה היוונית, דיה, דרך, לוגוס, היגיון, או בעצם תיווך, תיווך באמצעות שפה. אכן אנחנו מכירים דיאלוג, בעצם יושבים, מדברים, ובעצם מתקשרים. והנה אנחנו יושבים בשולחן הזה חצי שעה, וניצור היום את הדיאלוג שלנו, של הסוסייטי. אז איך אנחנו עושים את זה בעצם? סליחה, ורי, שאני חותר אותך. תודה. אנחנו נעשה דיאלוג של בין 2 ל-4 אנשים, אתם תסלחו לנו, אנחנו 5, זה יהיה בין 2 ל-4 אנשים, שכל המהות של הדבר הזה זה למזוג דרם של וויסקי, עדיף שיהיה וויסקי מצד אחד מיוחד, מצד שני לא ללכת למשהו שאין משמעות לזכור אותו. לא, שישתו מה שרוצים. שכל אחד ישתה מה שרוצה. לא, מה שבא. מה שעושה לו טוב. זה פריסטייל. כל אחד מדבר על מה שבא לו. כל אחד מה שטוב לו. בכל מקרה, לדבר על הוויסקי במהות שלו. אנחנו לא נמשיך את הקו של הלוג, שבו אנחנו הולכים היסטורית, סוקרים, מספרים. אפשר לדבר ככה, לטבל בפרטים קטנים על המזקקה או על הסדרה או על הוויסקי, אבל ברמת העיקרון אנחנו פה כדי לדבר על הוויסקי ולתת לו ואיך בסוף פוגשים אותו. ציון. בסדר, כן. הכוונה היא שולחן פתוח, שולחן עגול של חבר'ה שיושבים, שותים ביחד, חווים את הוויסקי ביחד, מדברים על החוויה. בסופו של דבר אנחנו לוקחים בקבוק, קצת לכם בארון הוויסקי שלכם, ופשוט יושבים עליו, דנים בו, אנחנו מדקדקים, אנחנו בודקים את כל החברים עליו. זה לא חייב להיות בקבוק כזה, שדברו את הבקבוק השחור היפה הזה, זה לא חייב להיות כזה פשוטתנו, יכול להיות שתקחו בקבוק גלנפידיך 12, גם בצד מבחינתנו. הכל שיהיה לכם משהו לדון, שיהיה לכם דיאלוג עליו. לוקחים בקבוק, יושבים ביחד, שותים אותו, חווים אותו, נותנים לזה ציון, אתם תראו איך אנחנו תכף נעשה את זה. אנחנו נעשה את הדיאלוג הראשון, שלא יעלה היום, הוא יעלה שבוע הבא. היום, השבוע הזה אנחנו מסיימים את השלב של הלוג. וזהו. הבקבוק הראשון... לעבודה. אוקטומור, סדרת דיאלוג. תראו איזה משחק מילים. צירוף מקרים. צירוף מקרים, במקרה. זה לא במקרה. זהו. תודה רבה, ניפגש בדיאלוג.